בוקר טוב לך, חבר הכנסת עפר שלח. בוקר מצוין. תודה שאתה מצטרף. נקריא שוב למי שפיסס, אולי אתה לא שמעת עדיין. ראש הממשלה נתניהו אומר, עכשיו אני קורא לך, חבר הכנסת בני גנץ, בני, עלינו להקים ממשלת אחדות רחבה עוד היום. העם מצפה מאיתנו שנגלה אחריות ושנפעל לשיתוף פעולה. יש סיכוי כזה? אני רוצה להמשיך את הדברים של מורן, כי לדעתי היא פענחה את הדברים במדויק. כי אם את קוראת את כל ההודעה, זה מתחיל מזה שהקמתי בלוק ימין של 55 מנדטים. זאת אומרת, בנימין נתניהו, האיש שגרר אותנו לבחירות השניות. הרי לא היו בחירות אם נתניהו לא היה מפזר את הכנסת, אם הוא היה מחזיר את המנדט לנשיא, כמו שהאקט הדמוקרטי המתחייב, והיה נותן לבני גנץ את ההזדמנות להרכיב ממשלה. עכשיו הוא לוקח אליו את כל מה שהוא קורא לו, השותפים הטבעיים, קורא לנו, לליברמן, לכל שבממשלה כזאת הוא לא ישב, כדי אולי להכין את דעת הקהל לזה שהוא הולך להוביל לבחירות שלישיות. אז אני לא רואה בזה הושטת יד. אני רואה בזה את ראש הממשלה, כהרגלו, עושה כל טריק וכל ספין שהוא יכול בשביל להסתיר את העובדה שהוא גרר את המדינה לבחירות שניות, ויכול להיות שיגרור אותם גם לשלישיות. תגיד, יושבת פה גילה גמליאל עכשיו ואומרת, חודש הרחמים והסליחות, בוא נפסיק עם שנאת חינם, גפני ולפיד יכולים לשבת ביחד, ליצמן, סמוטריץ' ואתה גם. אולי צודקת. למה, למה הדבר הזה הוא שנאה? אני אגיד לך מה הוא שנאה. הקמפיין שניהל בנימין נתניהו כנגד הציבור הערבי בימים האחרונים של מערכת הבחירות, הוא אחד הקמפיינים המטונפים בתולדות הפוליטיקה הישראלית. ואגב, הוא קיבל את התשובה שלו בזה ש-60% מהערבים, להבדיל מפחות מ-50%, הלכו להצביע. אין פה שנאה, כשאתה אומר, אני מדבר על סדר היום של הממשלה, כשאנחנו אמרנו ממשלה חילונית, ואני אמרתי את זה גם באולפן הזה, חברים שלי בכחול לבן אמרו את זה, אנחנו לא דיברנו לא על שנאה ואפילו גם לא על פסילה אישית, אנחנו מדברים על סדר יום. סדר היום הזה, שנתניהו עיצב וביצר אותו, אתמול, עם מה שהוא קורא לו השותפים הטבעיים, שמתחיל מהחסינות של נתניהו, וממשיך בזה ששותפים סקטוריאליים קטנים יקבעו את סדר היום שלנו ויקבעו את סדר החיים שלנו, כחול לבן לא תהיה שותפה לו, זה ברור לגמרי. ת, תגיד, אז נתניהו עושה ספינים, וגם מרגע שנסגרו הקלפיות, הוא בעצם עובד על היום הבא ומניח הצעות, מניח הצעות לבלוק שלו, מניח הצעות אין-אלגנץ. למה אתם לא עובדים? למה אתם לא מניחים הצעה? משתלטים בניגוד, קצת על האירועים הפוליטיים? אנחנו בניגוד לנתניהו, קודם כל האירועים הפוליטיים לא מתרחשים פה, עם כל הכבוד, ויש לי כבוד רב. אבל, ו... אבל, אבל אמרת בעצמך, ש... יש חשיבות גדולה בדעת הקהל. הקהל. אנחנו, לא אנחנו כבר לא במערכת הבחירות. כל אגב... בזה עתה סיימנו מערכת בחירות, שאני ישבתי באולפן הזה, אני לא יודע כמה פעמים, ובכל פעם הסברתם לי שהקמפיין של כחול לבן הוא מנומנם, ואנחנו לא עושים שום דבר וזה. כחול לבן היא המפלגה הגדולה בישראל, נכון לזמן שאנחנו מדברים, ואתם גם רוצים לקבל את המנדט ראשונים לקבל את הרכבת הממשלה? כן. זאת אומרת, אתם לא תיתנו לנתניהו להיכשל, זה לא חלק מה... אנחנו מסתכלים על המצב באופן מאוד פשוט, ואני אומר לכם, בדרך כלל, כשאת כחול לבן היא המפלגה הגדולה בהפרש של או מנדט אחד או שניים, אפילו מסתמן שיכול להיות שנהיה בשניים. יש גוש של למעלה מ-60, עם ליברמן. שהניח את התנאים שלו על השולחן, וכחול לבן עולה על התנאים האלה, להבדיל מנתניהו, שאוטומטית כבר הלך והתבצר במקום שליברמן של לא יכול לתמוך בו. יש גוש של למעלה מ-60 <חש> חברי <חש> כנסת. אני חושב שזה נכון, כנסת... כי עכשיו יש לו שמתנגדים... בלוק של 55 מנדטים. יכול להיות, <מנה> אבל 50, פעם אחרונה שספרתי, 150 פחות 55, זה 65. זאת אומרת, יש למעלה מ-60 חברי כנסת... הרשימה המשותפת? שמתנגדים שמתנגדים לבלוק הזה שנתניהו הניח. ולכן אנחנו חושבים שנשיא המדינה בשבוע הבא צריך לתת את המנד תגיד, איזה ממשלה אתה מדמיין פה? מה, מה אפשר לעשות עם המספרים הבעייתיים האלה, עם הפלונטר הזה? המספרים, המספרים הם אכן בעייתיים, אבל אני אומר לך, נקבל את המנדט, אני מקווה, בשבוע הבא. אתם יודעות טוב שהדברים משתנים. כאשר המנדט כבר ניתן, כאשר אדם אחד מחזיק בידיו 28 או 42 יום כדי להרכיב ממשלה, הרבה דברים שנאמרים הם פחות רלוונטיים ביום שאחרי. כשאתה אומר שהעבודה נעשית עכשיו מתחת לפני השטח, זה אומר שאתם מדברים עם גורמים אחרים בליכוד? יש לך ספק שאנחנו מדברים עם כולם? מה אתה שומע? מה? מה אתה שומע? אם הייתי אומר מה אני שומע, לא היו מדברים לא, איתי. לא, אתה יודע, לא לא, אנחנו, לא צריך שמות. אנחנו, תראי, הקמנו צוות uh, משא ומתן. לצוות המשא ומתן הזה יש uh, קבוצת ליווי פוליטית שאני חלק ממנה. אנחנו יושבים, אנחנו דנים באופציות בא, uh, שלנו. המצב הוא סבוך, אין, uh, אין פה על מה לדבר. אבל אנחנו, בניגוד לראש הממשלה, לא ממציאים ספין כל חמש דקות בשביל לתפוס כותרת בוויינט, שזה יעד גדול בחיים, מי כמוני יודע, <coughs> אבל uh, uh, לא בדיוק מה שאתה אמור לעשות בשלב הזה. לא, uh, עושים מהלכים שקטים, כדי שאח בני גנץ יקבל את המנדט להרכבת הממשלה, ואז נפנה להרכבת הממשלה. יש איזשהו סיכוי שכדי למנוע מערכת בחירות שלישית, אתם תורידו את הווטו שהטלתם על נתניהו האיש? אנחנו נעשה כל מאמץ לשני דברים, ואני חושב ששני הדברים האלה יכולים לחיות ביחד. אחד זה לעמוד בהבטחות הבחירות שלנו. כחול לבן עד עכשיו... מה שהיא אמרה, היא עשתה, בניגוד לכל התחזיות שאמרו שנתפרק, ואמרו שנעשה ככה, ואמרו שנעשה ככה, וכל הדברים האלה, עמדנו במה שאמרנו. והדבר השני, הוא באמת למנוע את הסיוט של בחירות שלישיות. זה מתחיל בזה שבני גנץ הוא המועמד לראשות הממשלה, מכאן הדרכים הולכות הלאה, ואל תוציאו מזה את הכותרת, שאני לא שולל את זה, אנחנו אתה נעמוד... אתה שולל? אנחנו, אני לא שולל כלום. אנחנו נעמוד... אז אתה לא שולל. אנחנו, בסדר, נו. נו, זאת היא הכותרת, אתה יודע. אלכס, אנחנו במשחק הזה כבר הרבה שנים. אנחנו נעמוד במה שאמרנו. ומה שאמרנו זה מונח על שלטים גדולים באיילון. אתה יודע, אם כולם יעמדו בהבטחות שלהם, אנחנו בסבד ג' בבטחות. כן, אבל אני מקווה שמאמצע השבוע הבא הכוח יהיה אצלנו. רק שהכוח הוא אצלך, היכולת שלך לעמוד במה שאמרת היא יותר גדולה. מפני שאתה בסופו של נכון שבאים שותפים קואליציונים בשיטה הישראל אחד הדברים שאנחנו צריכים לתקן, זה אחת המורשות הקשות שנתניהו משאיר איתנו, כשאני מקווה שהוא נעלם, מה, שהוא נעלם מהבמה הציבורית, זה זה שאתה נותן לשותפים קואליציוניים, יהיו קטנים ככל האפשר, גם את הפוזיציות... זאת שיטת המרכזיות... הממשל בישראל. לא, זו, לא ש... זו שיטת הממשל של נתניהו. כשאריק שרון הרכיב ממשלה ב-2003, והיו לו 38 מנדטים, אחר כך 40, ששרנסקי הצטרף אליו, הוא לקח את שר החוץ ושר הביטחון ושר האוצר, ובעיקר את סדר היום, כי זה יותר חשוב. נתניהו הרגיל אותנו לזה שמפלגות קטנות מכתיבות את סדר היום לא רק של הממשלה, אלא של הציבור בישראל, גם את הפוזיציות הוא נותן להם, את הדבר, גם את הדבר הזה אנחנו נתחיל לתקן. תגיד, רוטציה זה דבר שבא בחשבון? אני לא מנהל את המהלך הזה עכשיו, זה כרגע... כן, אבל באופן כללי, האם אתה מאמין ברעיון הזה? זה כרגע לא על השולחן. תראי, מי כמוני יגיד שרוטציה זה דבר שבא בחשבון. זאת אחת מהבני היסוד של מפלגתי. אז כרעיון, רוטציה באה בחשבון. כן, טוב, רוטציה באה בחשבון, רוטציה לא עם נתניהו, אבל אני מניחה. אנחנו אמרנו, בלי בנימין נתניהו, בלי הקיצוני. אוקיי, מורן, עוד משהו? נראה ברור. בינתיים זה נראה ברור. כן, זה נראה ברור. משהו פה נראה ברור, <laughs> אני לא יודעת. <laughs> <laughs> חבר הכנסת עופר שלח, תודה רבה לך תודה על הדברים. לכם.